אדוני נשיא המדינה ראובן רובי ריבלין, תודה רבה לך על דבריך. אדוני ראש הממשלה חבר הכנסת בנימין נתניהו, גברתי נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות, בשם חברי הכנסת אני מודה לך על כך שאת מכבדת אותנו בטקס הצנוע הזה. חבר הכנסת בנימין בני גנץ, מזכירת הכנסת ירדנה מלר הורוביץ, אזרחי ישראל. אנחנו בעיצומו של משבר בריאותי וכלכלי בינלאומי. לכן החלטנו להשביע היום את הכנסת ה-23 בצורה שלא הייתה כמוה בתולדות ישראל, ואני מקווה שכמוה גם לא תהיה. אנחנו עורכים את ההשבעה תוך התחשבות מקסימלית בכל המלצות המומחים שלקחנו על עצמנו, ואני מבקש לקרוא מכאן לכל אזרחי ישראל: שמרו על עצמכם, שמרו על ילדיכם, שמרו על הוריכם. עקבו אחרי הנחיות משרד הבריאות ופעלו על פיהן. אני מבקש גם לשלוח איחולי החלמה מהירה לכל החולים. אנחנו תומכים בכם ומחזקים את ידיכם. כל עם ישראל מתפלל שבקרוב תרפאו רפואה שלמה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וירפא את כל חולי ישראל, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אמן. אדוני הנשיא, מכובדי ראש הממשלה, חבר הכנסת בנימין נתניהו, חבר הכנסת בנימין בני גנץ, אתם רואים לפניכם מלאה ריקה, אבל היא לא ריקה, היא מלאה. נמצאים כאן מיליוני אזרחי ישראל, ומעיניהם ניבטת ציפייה אחת: להתעלות. הם מצפים מאיתנו להקים עכשיו ממשלת חירום לאומית, ממשלת חירום שהעם יוכל להקשיב לה, שהעם יוכל לסמוך עליה, ממשלה שתטפל בבעיות החמורות של משבר הקורונה, אבל לא רק בהן, ממשלת חירום שתתחיל למלא את הבור העצום שנפער בשנה שלמה של חוסר אחריות פוליטית, בור שחפרו יחד נבחרי ציבור מכל הקשת הפוליטית. נכבדיי, אתם יודעים היטב שלא חיכיתי בסבלנות לקורונה. קראתי שוב ושוב להקים ממשלת אחדות. בטקס ההשבעה הקודם הצעתי את לשכתי, שנמצאת כמה מטרים מכאן, כדי להגיע להסכמות להקמת ממשלה רחבה. הלשכה הזאת עדיין פתוחה. אפשר להתחיל לתקן את הבור הפוליטי עוד היום, ממש עכשיו, ולהתייצב יחד מול האתגרים העצומים שבפנינו ומול אלה שעוד יבואו. זה לא הזמן למלא את הפרוטוקולים בנאומים ארוכים. זה הזמן למעשים. עם ישראל מסתכל עלינו ומצפה מאיתנו. בואו נעמוד בציפיות. תודה רבה לכם.